בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. שלום ושנה טובה מוסר הקונסול אמנואל מרקוס, המספר לכם על הקונסוליה הכללית החדשה של רומניה בחיפה. הוא שוחח עם כתבינו בישראל, דרגוש צ'וקרלן. על שירותים קונסולריים לאזרחי רומניה וישראל. שלום, הקונסוליה הכללית הרומנית בחיפה נפתחה החל מ באוקטובר למען הקהל הרומני ולא רק, במיוחד באזור חיפה והצפון. אנחנו פועלים החל מהשעה 9 בבוקר עד השעה 1 קבלת קהל להגשת מסמכים ובין שתיים לשלוש שחרור מסמכים אנחנו נותנים כל שירות קונסולרי, החל מהגשת הבקשה לאזרחות הרומנית, מסמכים נוטריונים, מסמכי מרשום האוכלוסין, רישום תעודות, תעודת לידה, תעודת נישואים, תעודת פטירה, חס וחלילה, שלא יהיה צורך, מסמכי מעבר, מסמכי נסיעות, דרכונים, תעודות מעבר מכל סוג, וויזות. ויזות, כלומר אישורי כניסה ושהייה ברומניה ארוכי טווח, אני מדבר על ויזה לימודים, ויזה עבודה וכל סוג אחר של ויזה המיועד לאזרחים ישראלים שצריכים שהייה לטווח ארוך ברומניה. אנחנו פועלים לקהל הנרחב, כמו שאמרתי, כל סוג, לא משנה איזה גיל, לא משנה איזה מעמד, אנחנו פתוחים. כל יום, מיום שני עד יום שישי. זה מאוד חשוב לציין שיום שישי אנחנו פתוחים, אנחנו יודעים שיום שישי זה יום חופש בישראל, וזה מאוד חשוב לנו שבעיקר משפחות עם הרבה ילדים יכולים להגיע לקונסוליה בחיפה. אנחנו פתוחים ועובדים עם צוות מנוסה ממשרד החוץ הרומני, המתמחים בכל הסוגים של השירותים הקונסולריים שאמרתי קודם. כמו כן אנחנו למענכם, למען ה... הקהל הרומני גם לענייני חירום, כל מי שצריך חזרה דחופה לרומניה, כל מי שצריך סיוע קונסולרי, הן בישראל, הן ברומניה, אנחנו למענכם, ואנחנו מבקשים ומאחלים לכם שתבואו לבקר אותנו, אנחנו מחכים לכם, ושלקראת עכשיו החגים אנחנו מאחלים לכם שנה טובה, ושיהיה רק בריאות ואושר. המכון לתרבות רומניה בתל אביב, בשיתוף עם בית לייביק בתל אביב ועמותת הסופרים והעיתונאים בשפה היידיש בישראל, השיק ב-10 בספטמבר את סדרת האירועים המקוונים המוקדשים לתרבות היידיש, יידישקייט. יו"ר הראשון בסדרה זו היה יום עיון בנושא השפעת המורשת התרבותית הרומנית ביצירותיהם של הסופר איציק מנגר ושל המלחין דוב דובי זלצר, שניהם מרומניה. את האירוע הנחה מרטין סלמון, מנהל איצ'רי תל אביב, בעברית וביידיש. השתתפו דניאל גלאי, משורר ומנהל בית לוויק, דוקטור אסנת גולפרב, מרצה וחוקרת בתחום המוזיקה היידיש. באירוע הוצגו קטעי שירה מעבודותיהם של מנגר וקטעי וידאו מתוך יצירתו של זלצר. דוב דובי זלצר נולד בשנת 1932 ביאש שבצפון מזרח רומניה. והוא מלחין ומנצח ישראלי חתן פרס מדינת ישראל, פרס ישראל. הוא בלט בזכות כישרונו המוזיקלי עוד מילדותו, כשבגיל חמש החל ללמוד לנגם בפסנתר, לצד תורת המוזיקה וההרמוניה עם המלחינים אלפרד מנדלסון ומיכאיל ג'ורה. בשנת 1947, בחסות עליית הנוער, עלה עם אחיו חיים לארץ ישראל. בגיל 18 גויס זלצר לצה"ל והיה ממייסדי להקת המוזיקה והבידור של נח"ל. לאחר שחרורו מהצבא המשיך את לימודיו בארצות הברית. לאחר שחזר לארץ החל זלצר בקריירה מוזיקלית פעילה כשהוא הלחין בעיקר מוזיקה כלילה לסרטים ולתיאטרון מוזיקלי. איציק מנגר היה משורר ומחזה יהודי דובר יידיש מבוקובינה. מנגר חי וגדל ברומניה ופולין. בגלל הסכנה הנאצית הוא עבר לצרפת ומשם לאנגליה. בשנים האחרונות לחייו הוא עלה לישראל. הוא היה מעריץ של התיאטרון האידי שהקים אברהם גולפאדן, של הזמרים היהודים הנודדים ברוטסינגר ושל המוזיקה הצואנית. <עוד> ישראל ושמנהלתה ארוחת האומנות ארץ צפארי 2020 שפתוחה בין התאריכים 11 בספטמבר לבין 20 בספטמבר בבוקרסט. זה אירוע הגדול ביותר המוקדש לאומנות ברומניה. את ישראל מייצגת עבודת טקסטיל גדולת מימדים, חתומה על ידי גילי אביסר. אביסר הוא אומן מורכב, היוצר עולם פנטסטי של חומרים וצבעים, בזכות הכישרון והמקוריות שמאפיינים אותו. הטכניקה שלו, משחק בין יצירה להצגה, נותנת לאומן את היכולת להתאים אישית את החללים שבהם הוא מציג. זו הסיבה שאנו יודעים שהעולמות שהוא ייצור למהדורה זו יעבירו את הציבור למימדים חדשים, אמר דוד סרנגה של עיר ישראל ברומניה. המוזיאון הזמני יארח בסך הכל 11 אלף מטרים מרובעים של מורשת רומנית ואומנות העכשווית, כמו גם אומנות בינלאומית. לראשונה בתולדות האירוע ארט צפארי התקיים בשתי מקומות מגדל ויקטוריה, בניין מהמאה ה-21, הממוקם במרכז הבירה, וקניון אפי קוטרוצ'ני. ארט צפארי יארח תערוכה המוקדשת לסבין בלשה, צעיר רומני עכשווי מפורסם. ביתן המוזיאונים מוקדש לצייר הרומני גאורגיה פטרשקו. אחד המאסטרים הגדולים החשובים ביותר באומנות בתחילת המאה ה-20. אפיקות רודשן אר צפארי מארח אלף מטרים רבועים של אומנות והוא מציע ארבע חוויות ייחודיות פיסול, אומנויות טקסטיל ומתקן אומנות הפתעה רחב היקפיים לכל הגילאים. ארט ספארי רשם 165 אלף מבקרים בשש המהדורות הקודמות.